ישראל היא מדינה דמוקרטית. בדמוקרטיה הריבון הוא העם. אין ולא יכולה להיות מחלוקת על השאלה האם הכנסת הסמיכה את בית המשפט לפסול או לשנות חקיקת יסוד. התשובה על כך היא בלב מוחלט. אין אף דבר חקיקה שמסמיך ואפילו ברמז את בתי המשפט לעשות כן. כנסת לא תקבל בהכנעה את רמיסתה. הצורך לאזן בין הרשויות מתחדד יותר מתמיד, כאשר נדמה שגם הגבול האחד שטרם נחצה עד כה, והוא ביטול של חוקי היסוד על ידי הרשות השופטת, עלול חלילה להיחצר. הערב, כיושב ראש הכנסת, אני מבקש להציב תמרור עצור. אם חושב בית המשפט לבוא ולומר כי אין לחוקי היסוד מעמד מיוחד, ועל כן בכוחו לבטלם או לשנותם שינוי כלשהו, לרבות מועד כניסתם לתוקף, הרי שכל פסקי הדין שבהם פסל בית המשפט לאורך השנים חוקים וההחלטות של הכנסת והממשלה מכוחם של חוקי היסוד בטלים ומבוטלים. כנסת לא תקבל בהכנעה את רמיסתה.